אבל יש לך להתחיל ללכת השכנה בשמש. דווקא חיכה טובה שאת חושבת מתחת הוא לא נתקע, אבל מה שקרה זה שהארץ הגיע לפה, ואמרנו לו, אתה משחרר את ההבטחה לפני שאתה נכנס למים, לא היה לנו אז עדיין נפחת, ואז הוא שחרר את הקרוסית, אבל הוא לא שחרר אותו לגמרי, הוא שחרר אותו מכאן, השאיר אותו תלוי על החרב, שחרר את השני, ובסוף לא נשאר תלוי מעל המים, עם קשב גדול כזה. אבל בסדר, לומדים מטעויות. היום כבר לא אמרנו שתחברו מעל המים. מה ימינה שלך? מה ימינה שלך? לא ידעתי מה הייתה אמר. תהיה למטה. זה קצר, זה לא נכנסתי לאור. לא, אבל איך אתה מעלה מולטיביות? גרפיקה? אלון! אלון! כן! יא, במכה למים. שנייה, לא שמעתי, מה? עזוב ידיים. שנייה. מה? אז חכה רגע. צריך לאסוף את החבל או לצלם דיבור? חכה רגע. רגע. הבנות שלך דואגות לך. דואגות לי.